ניתן דוגמה, באמצעות הדוגמה נסביר איך עושים. חברה רכשה מכונה לייצור חלב בעלות של 850,000 ש"ח. המכונה יכולה לייצר בכל שנה תזרים נקי של 320,000 ש"ח. לחברה אפשרות למכור בכל שנה את המכונה ולקבל את התמורה הבאה. כאשר היא מוכרת בשנה ראשונה, אז היא מקבלת 720,000 שקל בגין המכונה. כעבור שנתיים, אם היא מוכרת אחרי שנתיים, היא מקבלת 580,000 ש"ח. אחרי 3 שנים 410 ש"ח, אחרי 3 שנים 410, אחרי 4 שנים 220, אחרי 5 שנים 40,000 ש"ח. עכשיו השאלה, אם החברה תמכור את המכונה, באיזה שנה כדאי לה למכור ולהמשיך לייצר כדי לקבל את האופטימום הכנסה? החברה יכולה למכור את המכונה, לרכוש חדשה בעלות של 850,000 ש"ח ולהמשיך לייצר את התזרים שדיברנו. אז מהי מדיניות ההחלפה האופטימלית אם מחיר ההון של החברה הוא 11%? אז כדי לענות על השאלה הזאת, אנחנו צריכים להשוות בין האלטרנטיבות השונות, מאחר וכל אפשרות היא בעלת אורך חיים שונה. יש לנו אפשרות למכור את המכונה כעבור שנה או כעבור שנתיים או כעבור 3 שנים, אז אנחנו חייבים להשוות את כל האלטרנטיבות לאופק אחד, ולהשוות אחרי שאנחנו עושים להביא את כולם לאופק אחד שהוא אין סוף, להשוות איזה מההצעות תהיה הטובה ביותר. אז איך אנחנו עושים את הטכניקה של ההשוואה? בואו ניקח למשל את ההחלפה כל שנה. איך נראה תזרים המזומנים בהחלפה כל שנה? בזמן 0 יש לנו השקעה של 850K, K מציין את ה-1000, אז יש לנו מינוס 850. אנחנו מקבלים בשנה ראשונה תזרים של 320, ומקבלים גם את עלות המכונה. אם אנחנו מוכרים את המכונה, מקבלים 720. אז בסך הכל התקבול שלנו הוא 1040. אז יש לנו השקעה של 850, מקבלים 1040. אם נחשב את ה-Net Present Value, את הערך הנוכחי של התזרים הזה, ברמת ריבית של 11%, אז זה יוצא מינוס 850 ועוד 1040 חלקי 1.11 שווה 86,937. זה תזרים המזומנים הנקי של החלפה של כל שנה. עכשיו זה הערך היום, 86,937. אם אני רוצה למצוא את הערך לאין סוף, כלומר כל שנה אני מקבל 86,937 והריבית היא 11%. אז מה נוסחת ההיוון לאין סוף? נוסחת ההיוון לאין סוף זה למעשה present value חלקי שער הריבית, אבל זה בהנחה שהתזרים עוד שנה. אבל כאן יש לנו כבר את הערך היום, הערך היום הוא 86,937. אז מה שאנחנו עושים כדי לקבל את הערך האינסופי, אנחנו לוקחים את הערך היום 86,937 ומוסיפים לו 86,937 חלקי 0.11, שזה למעשה התזרים האינסופי. זה התזרים האינסופי, ועוד הערך היום 86,937, אז בסך הכל נקבל ערך, שאם נפתור 86,937 לחלק ל-0.11 ועוד 86,937, נקבל שהשווה ערך לאין סוף הוא 877,273. עכשיו, מהו שווה הערך השנתי של התוצאה הזו? שווה הערך השנתי, זה, נרשום את זה במילים, זה מחיר ההון כפול ערך לאין סוף, ייתן לנו שווה ערך שנתי. כלומר, אם ניקח את K, מחיר ההון של החברה, כפול ה-present value שמצאנו לאין סוף, שזה הערך הזה, זה שווה לשווה ערך השנתי ל-equivalent value. אז אם יש לנו 877,273, נכפיל את זה במחיר ההון 0.11 כפול 877,273, ייתן לנו ערך של 96,500. 96,500 זה למעשה equivalent value של החלפה כל שנה. ככה אנחנו צריכים לעשות לכל הצעה והצעה, ולבדוק מי מההצעות יש לה ערך שנתי הגבוה ביותר. נעשה את זה גם להצעה השנייה. אז ההצעה השנייה שלנו, כלומר החלפה של כל שנה, נבדוק.
החלפה כל שנתיים. אז תזרים המזומנים שלנו 0, 1, 2, נעשה את זה באלפים, אז יש לנו השקעה של 850K. אחר כך בשנה ראשונה אנחנו מקבלים 320, שוב שימו לב זה באלפים. שנה שנייה אנחנו מקבלים 320 ומקבלים את עלות המכונה שהיא 580,000. אז בסך הכל תזרים המזומנים שלנו נראה ככה, מינוס 850, 320, ופה יש לנו ערך שהוא יוצא 900,000. אם נאבן ונמצא את ה-Net Present Value לפי 11%, אם נאבן ונמצא את הערך הנוכחי, נקבל שזה יוצא 168,748, זה הערך הנוכחי. אז איך אנחנו מוצאים עכשיו את האינסוף? אז האינסוף כאן יוצא ה-Present Value של אינסוף, של הצעה השנייה, 168,748 ועוד 168,748, אבל שימו לב פה, הריבית פה היא לשנתיים, כי אנחנו מדברים על כל החלפה כל שנתיים, אז זה 1.11 בחזקת 2 פחות 1, כי אז זה ייתן לנו פה בדיוק את הריבית לשנתיים, נקבל שהערך לאינסוף הוא 895,799. זה הערך לאינסוף. ואם עכשיו אנחנו רוצים לחשב את שווה הערך השנתי, אז שווה הערך השנתי זה 0.11 כפול הערך הזה שמצאנו 895,799, ומקבלים ששווה הערך השנתי הוא 98,538. זה שווה ערך שנתי. שווה ערך שנתי. כלומר, מחיר ההון כפול הערך לאינסוף שמצאנו שווה לשווה הערך השנתי של הצעה שנייה. אז כל שנתיים זה 98,538 לעומת מה שמצאנו בפעם הקודמת של שנה ראשונה שזה 96,500, לכן הצעה הזו עדיפה, הצעה של שנה, כל החלפה כל שנתיים עדיפה להחלפה של כל שנה. עכשיו נמצא גם את ההחלפה כל 3 שנים. החלפה כל 3 שנים, אז תזרים המזומנים שלנו, יש לנו 0, 1, 2, 3, אז בשנה ראשונה יש לנו השקעה 850, שנה ראשונה תקבול 320, תקבול 320, תקבול 320, מחירת המכונה ב-410 באלפים, אז התזרים שלנו זה מינוס 850, 320, 320, וסך הכל הערך שמתקבל פה הוא 730. אם נחשב את ה-Net Present Value, נאבן את הכל ב-11%, אז Net Present Value של הצעה 3 יוצא בהיוון של 11%, 231,777. נחשב לאינסוף, אם אנחנו נגלגל את הפרויקט הזה לאינסוף, אז שוב, אז ה-Present Value של ההצעה הזו לאינסוף שווה לערך היום 231,777 ועוד 231,777 חלקי 1.11 בחזקת 3 פחות 1. זה נותן לנו את הריבית לתקופה של 3 שנים. אז הערך לאינסוף של הצעה השלישית יוצא למעשה 862,239. עכשיו אם אנחנו רוצים למצוא את שווה הערך השנתי, שווה הערך השנתי זה K 0.11 כפול הערך לאינסוף שמצאנו 862,239, והערך שווה הערך השנתי יוצא 94,846. זה שווה ערך שנתי ל3
שנים. עכשיו יש לנו יכולת להשוות בין הצעה הראשונה להצעה השנייה, להצעה של השנה השלישית, ונעשה אותו דבר לגבי שנה רביעית. מה קורה בשנה הרביעית? החלפה בשנה 4. אז החלפה בשנה 4, יש לנו תזרים 0, 1, 2, 3, 4. יש לנו השקעה של 850, תקבול 320, תקבול 320, 320, והתקבול של השנה הרביעית הוא 320, ויחד מחירת המכונה 220. אז מה שאנחנו מקבלים זה מינוס 850, 320, 320, 320, וכאן 540. נחפש את ה-Net Present Value לפי לפי 11%. נמצא שאם נהוון את התזרים הזה, נקבל שהוא שווה ל-287,703. עכשיו אנחנו צריכים את התזרים הזה לחשב אותו לאינסוף, לגלגל את הפרויקט הזה לאינסוף. אז ה-Present Value לאינסוף יוצא הערך היום 287,703, ועוד 287,703, להוון אותו ל4 שנים, 1.11 בחזקת 4 פחות 1. והערך שנקבל שווה הערך לאינסוף שווה ל-843,040. וגם פה, אם אנחנו רוצים שווה ערך שנתי, אז שווה הערך השנתי זה 0.11 כפול 800 כפול 843,040, ויוצא שווה ערך שנתי כל 4 שנים הוא 92,734, זה שווה ערך שנתי כל 4 שנים. ונשאר לנו האחרון לעשות שווה ערך שנתי ל5 שנים. אז שווה ערך שנתי החלפה כל 5 שנים. אז יש לנו את התזרים הבא. יש לנו שנה ראשונה 850, מ-1 עד 4 יש לנו 320, בשנה חמישית יש לנו 320, ועוד מחיר המכונה שזה יוצא 40,000, בסך הכל 360,000, אז יש לנו 320 מינוס 850. נמצא את ה-Net Present Value. אז ה-Net Present Value של ההצעה הזו, Net Present Value ב-11% החלפה כל 5 שנים, יוצא 356,425. לאין סוף, ניקח את זה להיוון לאין סוף, נקבל 356,425 ועוד 356,425 חלקי 1.11 בחזקת 5 פחות 1. זה נותן לנו את הריבית לתקופה של 5 שנים, והם מקבלים ש-Present Value לאין סוף הוא למעשה הערך כאן הוא 876,710. אז אם אני רוצה את שווה הערך השנתי, אני צריך להכפיל את זה ב-0.11 כפול 876,710. אז אני מקבל שהערך השנתי הוא 96,438. זה של החלפה של כל 5 שנים. עכשיו, מה שנשאר לעשות זה לבדוק מי מההצעות יש לה את הערך השנתי הגבוה ביותר. אז בואו נרכז את הכל פה כדי להזכיר לכם מה שעשינו. אז יש לנו פה של השנה השנייה יצא 98,537. של השנה השלישית, החלפה כל שנה שלישית יצא 94,846. כל שנה רביעית 92,734. והחלפה כל שנה חמישית 96,438. ולפי זה, מהי מדיניות ההחלפה האופטימלית? מה הכי גבוה כאן? זה שנה שנייה.
בשנה שנייה אנחנו מקבלים שהערך שווה הערך השנתי הוא הגבוה ביותר בהחלפה של כל שנתיים, לכן החברה תבחר להחליף את המכונה כל שנתיים.